כשאני אהיה גדול, אולי יהיה שוטר. אולי יהיה טייס. אולי יהיה רופא. ברור, אני אהיה מוסכניק. אין הרבה מוסכים שהיום מחזיקים בידע שלנו וביכולות הטכנולוגיות שיש לנו. מקצועיות זה א' הידע שלנו, ובשילוב עם העזרים הטכנולוגיים שיש לנו אנחנו צריכים להתגבר היום על כל בעיה. אם מרשה לא רוצה להגיד על כל בעיה. עובדים קשה, באים ב-6 בבוקר אני ומוטי, יוצאים פה ב-5 בערב, משתדלים לעשות כל דבר בחיוך, בהרגשה טובה, שכל אחד פה ירגיש הכי טוב שיכול להיות. נשמע מתוק. אני מגיע מיכל. מוטי ואלירן זה זוג הכי מקסימים שיש. המוסך שלהם זה כמו משפחה. אתה מגיע לכאן ואתה מרגיש מה זה ביטחון, גם מקצועי וגם אנושי. מוטי ואני כבר כמעט 10 שנים ביחד, מוטי פה כבר 20 ומשהו שנה. אנחנו מכירים אחד את השני, יש בינינו סינכרוניזציה טבעית. הוא יודע מה הוא צריך לעשות, אני יודע מה הוא מצפה שאני אעשה, מה אני צריך לעשות. אנחנו עושים דברים כמעט בסינכרון מושלם, כאילו בלי מילים. למה אני בא למוסך הזה? א', אני אוהב את המוסך. זה אחד המוסכים שבעצם לא קיימים במדינת ישראל. זה כמו משפחה שאתה בא לשם. אני רואה את כולם באים, מתקנים ויוצאים לבנים. לא ראיתי דבר. איך שגיליתי אותם, אני ראיתי שאפשר לסמוך. אני פה רק בא, שם את האוטו, הולך עם ראש שקט. המקום היחיד שעוד לא עבד עליי אף פעם. מתקשרים גם אם יוצאים ככה פחות במה שהם אמרו. פשוט ישרים, אנשים על הקטע. בא לפה זה כמו ללכת לישון טוב בלילה, עיניים עצומות, שם את האוטו, בא לוקח, לא שואל הרבה שאלות, הכל בסדר, תענוג, לא סתם אני חוזר לפה, לא שאני רוצה לחזור, זה אוטו, אין מה לעשות. אני לא סומך על המוסך הזה, זה מוסך שלא יודע לעבוד. אלירן לא טוב, מוטי לא טוב. אין כמוהם, אין! אלירן, בוא תכניס אותי לבעלה. רוב הבעיות הקשות של מוסכים בירושלים, למעשה אנחנו המוצא האחרון, ברגע שהם לא מסתדרים, והנה מגיעים אלינו, כפי שאנחנו נמצא. פשוט אין להם תחליט. כל החברים שלנו כבר הגיעו לפה, וכל המשפחה שלנו כבר הגיעו לפה פשוט. מי שמכיר אותם, יודע שזה תחנה סופית לא מוסכים.